שלום לכולם, אני יאיר שפירא, מעצב תפקידים והבעלים של הבית ספר לצורפות, והיום אני רוצה לדבר איתכם על פיצור, איך אנחנו פוצרים נכון, איזה פצירות קיימות היום בשוק ומה הדרך הנכונה. קודם כל אתם צריכים לחשוב על כל כלי שהכלי הוא חלק ממכם, הוא חלק בלתי נפרד ממכם. אז אם תופסים פצירה, לתפוס את הפצירה ברגע שנעבד בצורה רגילה, לתפוס אותה בין האצבעות שהיא חלק מהיד שלי, וזה התנועות שאני הולך לעבוד. להשתמש בתנועות ארוכות ולא קצרות, להשתמש בכל האורך של הפצירה, וזה מאוד מאוד חשוב לנו. מה שחשוב, יש לנו כל מיני סוגים של פצירות, יש לנו פה פצירה שהיא עגולה, יש לנו פה פצירה שהיא מרובעת, יש לנו פה פצירה שפצירת גג שהיא דבר מדהים ויפה, יש לנו פצירה חצי עגולה, ויש לנו עוד הרבה מאוד סוגים של פצירות. יש פצירות גדולות ויש פצירות קטנות. הפעם אני מדבר איתכם על פצירות מחט. אז בשביל לעבוד עם הפצירות מחט, אז יש לנו פה צורה. אם תסתכלו, יש לנו פה צורה. יש לנו פה צורה שהיא שקועה, צורה שהיא בולטת, משהו פנימי, משהו עם זווית מאוד קטנה, עולה ויורד, יש לכם זווים של 90 מעלות, וכל דבר כזה יש לו את השימוש שלו. בואו נתחיל עם משהו עגול. אני אשתמש פה עם הפצירה חצי עגולה, שאם אני תופס את הדבר הזה, במטרה שלי, זה הצורה. אתם רואים, יש לנו את הצורה העגולה, זה הדבר שהכי מתאים לו, כן? אם יש לי משהו קטן פה ואני לא יכול להשתמש איתו, אני יכול דווקא להשתמש עם הפצירה העגולה. שימו לב, הפצירה העגולה נכנסתי בדיוק למקום הזה. עכשיו, למקום שהם בולטים, אם יש לכם מקום בולטים, אני מעדיף שתבואו עם משהו ישר, ותעבדו עם משהו ישר בשביל לשייף. מה יש לנו עוד? יש לנו את כל הדבר הזה, פה עם הפצירה העגולה, בחוץ, בלמעלה עם הפצירה הישרה. עכשיו הגענו לפינה. פינה אני יכול לעבוד עם הפצירת גג. פצירת גג, אם תשימו לב, יש לנו רק שיניים בצד.